החיבור המיידי עם גביר מטבחים יצר תהליך מדהים. לאורך כל הדרך היינו עם לב שקט וביטחון גמור ששלושתנו הולכים לעשות כאן קונצנזוס. הפרויקט המרשים חולש על וילה גדולה ובה אתגרי בנייה רבים שיצרו קונפליקט לעיצוב המודרני והמושקע. כך למשל, 2 עמודי בטון במרכז החלל של הסלון, ובקומת הכניסה קיימת מעלית לקומות העליונות עם דלתות ברזל גסות. בשיתוף פעולה עוצמתי בין גביר מטבחים לתמר בר ששת וחגית אברג'ל, נולדה הפקת עיצוב חדשנית ומרהיבה. גביר מטבחים הוכנסו לתמונה. יצירת מטבח סגור צמוד למטבח ראווה, הנותן מענה לאחסון רב הנדרש לבעלת הבית וכלל את החידושים המעודכנים בשוק הנגרות העולמי. ניתן לראות אי עגול מחורץ בגוון סהרה, שילוב ויטרינות שחורות עם זכוכיות חומות נדירות ורחבות להצגת כלי הגשה נעים. המטבח הגשים את החלום לארח במטבח פעיל ומרווח, תוך שמירה על מראה נקי ומודרני. דלת המעלית הוסתרה בחיפוי קיר מחורץ בנגרות אומנותית של גביר, עם 2 דלתות בקו 0 למעלית ולשירותי האורחים. משני העמודים במרכז הבית נרקמה נגרות של ארון יינות מקרר אינטגרלי וויטרינות אלומיניום מיוחדות בשילוב זכוכית שחורה לאחסון כוסות ובקבוקי יין מהמשובחים ביותר מאוסף נדיר של בעלי הבית. הנגרות המקצועית יצרה הפרדה הגיונית בין פינת האוכל לסלון, וכל מי שמביט בחלל לא מעלה על דעתו שמסתתרים עמודים בתוך הנגרות היוקרתית הזו. הסלון התפאר בקיר טלוויזיה בעיצוב אישי, הכולל סרגלי עץ ושילוב חיפוי אריח מדוקק ומחורץ בגווני קפוצ'ינו, בשילוב הכנה יוצאת דופן של גביר מטבחים, על מנת להדביק שיש שהותקן במומחיות רבה. מתחת לקיר המרהיב נבנתה יחידה תחתונה בגוון שמפניה אקריל לאחסון שרתים וחשמל. כלל פרטי הנגרות דיברו באותה השפה העיצובית ותאמו לפלטת הצבעים המיוחדת והחמימה שנבחרה. פנינו לגביר מטבחים ששם תמיד בטוח לנו, וידענו שנוכל להסתמך על ההכוונה והעזרה בבחירת החומרים האיכותיים והמעודכנים ביותר בשוק, לכל פרט נגרות ולאופי העבודה. כמו כן, זכינו ליחס אדיב ועשיר בידע, בשילוב עבודת נגרות ברמה הגבוהה ביותר. עוד חידוש מבית טוב.